Егорчик. Опа. Опа. Давай, ты будешь ехать, а я буду лицелем. Понял? הנה אמא מצלמת, אמא מצלמת. הנה הוא התיישב איתו ביחד. אם אתה רוצה למצוא אחורה, אתה חזק מסובב איתו. אני אעזור לך, אני אספר לך. יאללה, סע. הופה, רצינו לברוח, לא יצא לנו. הופ, תמכר פה. איפה הוא? תפוס אותו. תפוס. תן גז, תן. איפה שר? תפוס אותו. Крути, хазай, вперед, отпускай. Хазак, собой.